כל התורה כולה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. מורה אומרת, כשאדם רואה שעומד על מת ונפטר, הוא צריך לקרוא עליו, או שרואה ספר תורה שנשרף. אם אדם אחד נשרף, היינו כולנו מזדעזעים. יש לנו פה שבעה ספרי תורה שנשרפו. הגמרא אומרת, מסכת שבת, אין הדלקה מצויה אלא במקום שיש בו חילול שבת. והגמרא מביאה את הפסוק בירמיה, ואם לא תשמעו אליי לקדש את יום השבת ולוי בלתי שאת מסע והצעתי אש בשעריה ואכלה ארמונות ירושלים ולא תכבה. מהי לא תכבה? מה יש לו נכבט? אומרת הגמרא, בשעה שהם בני האדם מצויים לחבותה, יש פורצת. בגלל חילול שבת. ליבי אומר לי, מורי ורבותיי, איך אמרנו בהגדה, שבעה מי יודע. שבעה מי יודע! שבעה אני יודע. שבעה ימי שבתה. ליבי אומר לי שלא עשינו מספיק בשביל כבוד השבת. אמרה בחולין, מדרש בשמות רבה, השבת שקולה כנגד כל התורה כולה. וכאשר רואים חילול שבת, בזדון ולהכיס, השבת טובעת, השבת טובעת את שלה. ואם יש משהו יותר קדוש מספר תורה, מחמד ליבך, מחמד ליבנו. כאשר קוראים אסונות, אומרת הגמרא ביבמות סמך ג' באבון חידות השכבה, כשרואים שיש מגפות, כל בני העיר צריכים להזדעזע, צריכים להתבונן למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, מייסר אותנו. אנחנו לא מטילים אשמה, אבל אולי אנחנו לא עשינו מספיק בשביל כבוד התורה, בשביל כבוד השבת. מעלה, אנחנו מבקשים מחילה מהתורה, כמו שכתוב בשאלות ותשובות מהרם אש, מהרם אייזנשטט, שכאשר רואים שספר תורה שנופל, אנחנו אשמים שלא גרמנו, שלא מנענו את העניין. אנחנו מבקשים מחילה באמת מהתורה, שתמחה לכולנו, לכל אלה שהיו וראו, על זה שלא מנעו, או על זה שהשריפה לא נמנעה. עיקר הדין היה צריך גם להתענות, לא יודע מי עיקר הדין, אבל מנהג הוא שמתענים. אבל אין לנו כוחות לתעניות.
אבל כן אנחנו צריכים להתחזק בלימוד תורה. כן צריך להוסיף חילים לתורה. כן צריך להתחזק בהלכות שמירת שבת. שהתורה תראה שהצער הזה באמת נוגע לליבנו. שאנחנו מקבלים על עצמנו לייקר את התורה, לייקר תלמידי חכמים, לנהוג כבוד בלומדי התורה. לנהוג כבוד תלמידי חכמים ורבנים, לא לדבר על תלמידי חכמים. אז התורה מתייקרת, התייקור כמתייקר בה. זאת השם בילה, המוות זה גם מוות, לנצח, השם יתברך, ירחם עלינו, יביא לנו את הגואל למשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. הרבה ערים בישראל חילוניים ולא חילוניים, מי שמחלל שבת מחלל, מי ששומר שבת שומר, אבל לבוא להתגרות שהדין הוא לחלל שבת, גויים אם היו עושים את זה, אוי ואבוי מה היינו עושים להם. לבוא להראות לנו ששבת זה חול ואתם התדיים והמאמינים זה אפס, הנה רבותיי, שבעה ספרי תורה נשרפים. זה עיר יחידה שצחת ואנחנו שותקים, צוחקים. אומר לו שאני שוגע, לא יודע מאיפה זה בא לנו. כמה עיר פחד מהפוליטיקה? תפחד מכל בן אדם, תפחד מהקדוש ברוך הוא שברא אותנו והביא אותנו לזירה הזאת. זאת אומרת, אם בא מישהו מזלזל ביקר לך לפניך, סימן שהוא לא יקר לך. אם יש לבן אדם אומץ לזלזל באבא שלי לפניי, סימן שאבא שלי לא יקר. אם היה יקר, היה מפחד ממני. אם היה יקר, יגיד מילה לאבא שלי, הוא יחטוף. אבל הוא יודע שגם אני מזלזל באבא שלי. אומר האבא שלך, מי הוא? וצוחק עליי. מורי ברבותיי, מישהו יעיס פה, ידבר על אבא שלי. שמישהו יקום ויגיד חזק, אני אדבר על אבא שלך, ותראה מה אני אעשה לו. ותראה איפה החוק, ואיפה הדמוקרציה, ואיפה כל הדברים האלה, על אבא? על אבינו שבשמיים, אנחנו שקטים בעיר הקודש, טבריה, שזכר במאיר ונקבר בה. עיר קודש של כל גדולי עולם. רמב״ם, שלה הקדוש רבי עקיבא, מתגרים בשבת, מתגרים בפריצות, לזלזל בנו, לעקוץ אותנו. אני מבטיח לכם רבותיי, אמרתי את זה גם כן מדרשה, שום חילוני פה בעיר לא מעוניין לזלזל בחרדי. אין דבר כזה. אני מכיר פה בעיר מאות חילונים, הוא רואה רבי תקופם נשק לו את היד, רואה ספר תורה עוצר מנשק אותו. לזלזל, איפה הגענו? מה, אנחנו בשואה? עד כדי כך, אם היו ערבים, נראה אותם שמזלזלים ברמדאן שלהם. נראה אותם שמזלזלים במועזין שלהם. אללהו אכבר, שיהיה קול. ונראה מה יעשו להם. וראינו את זה. כשנגענו בדבר קודש שלהם, העולם מזדעזע. חבר'ה, זה הפוליטיקה האמיתית. בורא עולם אמש, אמת, לא ישחק. לכן הוא רב ורותי המסקנה עם שודה. השבת הוא לא זול בעיני אחרים, הוא זול בעינינו. זה המסקנה הברורה. Thank you.